אנחנו במור עיניים, פרשת וסחנו, קטע ראשון, דבמסקו וסחנו, שיעור שלישי, התחלה, אלה שלצורך לדוד קוראים הגשמיס שלהם. אלה שצורך לדוד קוראים הגשמיס שלהם. אז למדנו אתמול, שכל פגם של בן אדם, בעצם הפגם שלו, מגיע מעלו מעלו עד לאוס שלו בטריר. אומר איך הדרך של הצ'יבר? אז בצ'יבר קודם מתחיל הירר. הירר לדעת, היה נציט את הפגם, זה שויפר, בין וחייס, אפילו הקרחץ שהוא עושה, שבעצם איך מפספס, זה יעשה חלוט, החלוט הוא נקרא לזה, שוחרת עוס מחדש, זה נקרא חלוט. זאת אומרת, נגיד זה משל, אדם נמצא בבית חולים, ותמונה ויש פתאום בעיה בלב, בעיות. אז קודם צריכים לסדר את הנשימות, והעיות צריכים לעבוד כמו שצריך. אחר כך, נחזים אותו במחלקה, צריכים שכל האיברים, השאר האיברים יעבדו. אחר כך צריכים שיקום, צריכים ללכת. אז קודם דיבר על הכוח המחאי של בן אדם, שזה האויסי שלו. כי אם יכול להסתובב פה מנותק בעולם, ואיך הוא מתנתק? הוא מתנתק על ידי האויס שמחיה אותו, וכשאתה מחזיר את האוס, אז קודם הלב ועוד בלי הכרה, עוד לא עושה פעולות. זאת אומרת, אנחנו צריכים עכשיו, ברגע שהצד אחד זה המקרד של סבישו, המנה השני, צד איגום המקדש, אז יכולים לסחיר את זה מיד מיד. אבל עיקר ועוד סיימנו אתמול, מסכו יקביכו, מסכו יחקיכו. אפו של החקיך אותו מעשה, כי המעשים עצמם יש להם גם לוחני ויש להם גשמי. הגוף שעושה את הפעולות עושה את זה, הם כלים גשמיים, אבל הגוף עצמו בלי שהמידס יתראה אדם לא עושה שום פעולה בלי שיש מידס שמוביל אותו לזה. זאת אומרת חסן, גביר, תפרס, ניצחון, בסוף, מלכס, כל מידס מפעילה באדם את העשייה שלו. אז הוא אומר כל זמן שזאת ועמידס האלו, אמרנו, השורש שלהם זה בעצם ועמידס ועליונס. השורש שלהם זה בעצם ועידגם ועמידס הרחמי. ועידגם ועמידס הרחמי, איפה באים? מה אויסי שבתאר. כל פגם שאדם עושה זה מגיע מעלו מעלו עד לעמידס שלך, עד לעמידס ועליונס, עד לאויסי. זאת אומרת, כשאדם שראה לו, זה לא, מסתכל על זה עונש, או מסתכל על זה שהוא עצמו עשה את זה, זה הוא עצמו עשה את זה. ומילא אין את ההשפעה, אין את ההשפעה, אז ומילא קורה מה שקורה. אבל ברגע שאדם יראה הרגע שאדם מסדר את הקוים העליון, נקרא לזה הקוים הרוחניס, עכשיו מגיעים לקוים התחתון, שזה החלק הגשמי של אדם, החלק המעשי. אז מעשיך יקביך ומעשיך ירחקיך. מה הפירוש? מה מאכיל את המעשים? המידס. אנחנו נסתכל על הגוף, חסד זה יד ימין, יד שמאל זה גבירן, זה רייטה. אני חושב שבגלל זה בשולחן ערוך כתוב שאדם מתעמד ביסידך מקודש, נרים את יד ימין יותר גבוה, יד שמאל, אותו דבר שיהיה בימין, אני מתלבש קודם, ימין, להגביר את הימין על השמאל. ובכל זאת, מה שהעיניים לא נכנס כל כך לאיזה עשייה עושים, כמו שמדבר, את ההפנמה, את החשיבה ואת הבוננות, את בוננס, שאדם יכיר שהמעשה בא ממידס, המידס באים מידס, הידגר מידס באים מהויסס. השיבה הזאת זה בעצם כל זה שתי מלכים, כל זה תשוקה שאתה צריך להשתקף, לא לשאר בגוף, שתהיה יותר
ספר לעיני, אל תסתובב שהכל אוטומטי פה. כשהמקים בגגן ומקים מגמח, כל יום תביא איתו את הדבר שלו, ואחר כך יש לך את החלק, החיבור שאתה בעצם יודע שמה שמפעיל אותך זה גם לא דבר עצמי, זה בעצם סדר השתלשלות שהקדוש ברוך הוא מהאין סוף עובר דרך המויכן. התיק כשאתה מתקן את האויסיס, אתה מתקן את המויכן, ואחר כך אתה צריך לתקן את הגוף שזה המידס. עכשיו יסביר בתוכו שהאלו, שאדם לא יגיד זה שהוא הרהר בליבו, אינף, זה כבר צדיק גומר, וזה כבר גמר את הכל. רק מהצדיק, מבחינת הכל מהליון, שמחובר, הצדיק זה נקרא שמחובר לרבן שלו. וצריך לדביק, קום מהגשמי שלו. עכשיו, הוא קיבל תאונה, שמו לו עכשיו מנוע חדש, או החלק שלה, את השידה, אפשר להשתמש איתו. עכשיו, מה צריכים לחדש? אתה חותך חשמל, צריכים לחדש בחזרה, שהכל יעבור. אבל ברגע שחזיר בחזרה את המנוע שמנוע את הלב, המוח עכשיו צריך לדבי קוי מהגשמי, שלא יגן כאן לקוי מהרחמיס. כמו שאמרנו, שחיית גרומית בסרחם, ועם האויסיס. כל מה שלא מתקנים את האויסיס, אין את ההשפעה בכלל של חיוס, שאנחנו צריכים להחזיר בחזרה. את הכל מהר, זה מה זה שכתוב תלמיד הרקילה, נסו, מת, קודל את אלף תלמיד, תלמיד למה שלא נהג יקום את זה וזה זה מה זה מנג'ן שמה משמסו, זה המייס, זה עצמו שלא מנהגים קום את זה לזה מה פרוש? שפספסת מאיפה בא כל הלימוד התויה שלך כל מייחס את זה לנויס נתויה, אתה מייחס את זה לעצמך זאת אומרת, לקחת את התואר, גישמת את זה, זה עצמו נתק, זה עצמו מיסר. אז אומר אלה, זה נקרא מיסר, שמנהג, איך אני יודע? כי ברגע של הנהג יקום את זה לזה, מאיפה זה נובע, בגלל שאתה לקח את זה לעצמך. אז אומר אלה, זה עצמו מיסר. אומר, החידוש הוא, עכשיו בקיר הוא אומר, זה החידוש הוא. עשינו רב אלף תלמידים, ועוד עושים לו כאלו, כאלו דברים. אבל מה פה, עכשיו בקיר החי, אבל רק הוא חי, קיבל ככה כחמש תלמידים שאומרים לי, בזה כמה, בכל אופן, העבודה שלנו זה לא נגמר בהיר לבד. העבודה שלנו זה נקרא בעשייה. אני סיפר לי אתמול מהבושה, אני לא זוכר, שבא עליו תלמוד חוכם גדול, ופשיב, והציע לו שכל היום ערב סיקס, מחלקים הרבה צדוקים, כתוב מעלי, שגם גדול, אבל שמה סנזרוף כבר לא היה רגוע בסיקס עד שלא השיג את כל כסף שרק צריך בשביל לחלק לאנשים. אז מישהו בא לאירוע שנתן לה עצה, שמכיר אוני הוגן, שירדה איזה מחלקת, אז הוא מתחם לתת לה עצה, שיכניס גם לבן אדם הזה מאמי שאין לו כלום, זה מאמי שחמונס. זה גבור שאומר, הוא מוציא עד דף עם יער של גבור, והרגוז דף לבוד. והוא מתחיל להגיד, הוא עושה כמו כולם, תגיד מה הוא צריך. אז הוא מתחיל להגיד, הדף הוא כתוך, הדף הוא מצרים, הדף הוא מין, הדף הוא גבור, זה ככה. נשימה שלמה, מה שצריכים לחג. והגבור שהוא עושה את זה, אז הוא תיגש שם על המחסן שלי הרבה זה. ותגיד שיביא לך. הוא אף פעם שיביא לי. אתם לא שולחים הביתה? אתה רוצה לעשות חסד. אז תלך לשם. דבר שזה נכלל לצרה. מי אומר שיתנו לי בכלל? אל תדאג, תלך לשם. תגיד שאני אמרתי. תגיד שאני אמרתי. איך אני אצחוב את זה? מה, אין לך גלה בבית? בקיצור, דברים שקוף. אתה רוצה... אתה יודע שאתה לומד תורה, זה היה פיין, עכשיו באת לעשות חסד. העשייה, אז זה מושלם. קיצר, אז אתם גאו נשגאו, הוא הלך ושחר בזה בחרחבות, פייג, עד שהגיע ועד שהוא סידר, ועד שבא וחזרה, כולו מזיע לרבושם. הוא שמע, עכשיו עשיתי את זה. הוא שמע, יש כוח. מה זה הכל? מה יש? רק ללמוד תורה? אתה צריך גם לעשות עשייה של חסד.
זה מה שאומר פה, אדם צריך לקיים את מצוות התורה במעשה. אתה רוצה לתקן בחזרה, אבל התסבוך עם מלוכים שמסתובבים עם הרעיונות, יש לו מספיק. אבל כשתראה מוכן למסור את נפשך, את הגוף שלך, בחסד, לעשות בפה השני, אז ליאס התיקון, ברגע שעשית משהו בלמעשה, מסכו יקרביכו, אז התיקון יהיה לא רק ברוכני, שזה ההיר מתקן את הרוכני. עכשיו יהיה גם בגש מידי זה, שאתה עושה משהו למעשה, אז לקחת את החסד, ועזרת על זה. בתיקון המידס, על ידי המעשים, ברגע שאדם מתקן את המידס, התיקון המידס רק על ידי המעשים, וגם החיבור שלך לרבון שלו רק על ידי המידס, זה אחר כך. זה מילא הם משתל שלמי מידס על יוניס, אבל אתה חודם. ברגע שאתה רוצה להפעיל את המידה בשביל עשיית החסים, אז בעצם המידס לא נשארו תקועים למעלה, אתה עשית המשוך וקו יוכל עד למטה לעשות את הפעולות שאתה הולך לעשות. זאת אומרת, למוש, מביא משלים, או יביא משל, אהב עליונה, המידה הראשונה, שבעצם הולך עם כל המידס, חסד עובר בכל היומן, זה הולך עם אהב, עם חסד. אהב עליונה, כשבא לבן אדם, המידה הזאת, משטל של תוך אדם, שאלה מה אתה הולך לעשות עם זה? זאת אומרת, אותו מהבו, איך אומרים, יש תבו ויש אהבו. שאלה, מה אתה הולך לעשות עם המידה שמעוררת את זה? אם זה חושב רק על עצמך, ולא חושב שזה מגיע בין שולים, ואתה לא מודע שזה מגיע עד לכל מליונים, אם אתה מושך את זה למטה, אתה עושה לעצמך צרות, ולכל הסורדים, ולמחוק את הארוס, זה ביתם. אז במילא אתה מנותק. אבל אם אתה חי כל הזמן את הפחד שאתה עלול לקחת אותו מידה ולגשם את זה, אתה צריך לבוא לשם תעזור לי שאתה נתת את המידה הזה. אז אז אתה מנווט את זה לכיוון חיובי. ושמענו שבוע שעבר, אתמול עניין של סקלנס, ברגע שאתה מחזיר את זה בחזרה, לא בוא נשלם לשם, אתה מקבל את האיזון, נכון שהגוף שלך מושך אותך לשטויות, אבל האיזון הזה שקודש ברוך יעשה לך, זה הבחיר ביד אודון, ולאדם יש בחירה למה הוא יצא לאהוב את זה. בוס וילגיין, יש לו הכל בתנאי אחד, שאדם צריך להיות דס, זה המודעות אני קורא לזה, זאת אומרת, אתה צריך לדעת שזה התהליך שפתאום אתה הולך ברחוב, אמרו שזה בגס ונשמוץ, בשמוץ. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות אדם נקי, אתה לא תראה מישהו משהו, תמיד תראה את החיסונות שלו, אבל אתה יודע שזה הדרך שהאהב הוא מתגלה עליך. אתה צריך לדעת שהאהב הזה שמתגלה עליך בצורה מעוותת, אבל במקור זה בא בצורה נקייה. רק מה, בשביל שיקים אוהבים, זה כשבוך יצים צומח, יצים צומח שמגיע עליך. הדעס הזה, ברגע שאתה מתחבר דרך הדעס הזה, מי למטה למעלה. זה כמו חבל שזה נותן לך להגיע לרבון שלהם, עוד מעט נראה, שמובי משל, כמו שאדם רוצה לזרוק משהו גבוה, ככל שירד למטה יותר, זה זרק גבוה יותר. אותו דבר, הקדוש ברוך מביא לך, ככל שמביא לך דברים שלמטה יותר, בעצם רוצה לעלות אותך יותר. אבל זה אדם צריך שתי דברים, הוא צריך דעס, דעס עצמו מתחלק לשתיים, דעס זה מודעות, דעס זה התקשרות, אבל צריכים לזה אמונה. אמרנו אתמול, מה זה אמונה? אמונה זה נקרא תאמין באמת שזה התהליך. זה שאנחנו מדברים, ומגיע לרגע של מסירות נפש, שמישהו מרגיז אותך, אתה צריך לדעת שבעצם בתוך הגביר הזה נמצא חסד של אהבת לך וכמוך. אבל אתה לא יכול להגיע לשם לבד, כי ברגע שהגוף שלך מתחיל להשתולל, אז אתה לא יכול להתאפק, אתה צריך לעשות פעולות, שתאפקו את המחאה וכן הלאה, ולשנן, לבקש רחמים, ואז נהיה הפעולה הזאת. אז צריכים באמת להאמין, כמו שאדם הולך לעשות עסק. מסמכון שלא, זה לא איזה כפתור שלוחץ עליו יצא כסף, הוא יש לו מהלך שלם שצריך לעשות, ולאף מחרחנו הכל רגע,
שלא היה פשיטות, ושלא יעלו, ידעו, ועל החשבון איזה הוא עשה שם. אבל מה, בלי להאמין שזה התהליך, הוא לא, לא, יש כל מיני חרדות באמצע, יש כל מיני מניעות באמצע. אבל האמונה שלו כל כך חזקה, ששום דבר לא יעזור. זאת אומרת, אפילו שהוא נחל, הוא נגיד ששם שמו, אדם היה לו מודעות, היה לו אמונה, ועם כל זה הוא נחל. ואז אחד משתי הדברים, או שהחסר זאת המודעות, זאת אומרת, לא אצלו מספיק ברור שזה בעצם מה ש... מה שהקדוש ברוך הוא עושה ממנו, או שזה המהלך, או שהיה חסר את אמונה, אבל היה מוכן להיכנס עד כדי כך, זאת אומרת, אבל אתה אני מסביר מה זה אמונה, גם הדרוץ, לא חלטת שבעצם בכל המודעות יותר חזק, זה מורה לך את אמונה, בכל שאיפה שהמודעות חלש, זה בעצם לא ש... אז פלטן הזבור, אז פלטן הזבור, פלטן עבון, הגוף לא מוכן לעשות את זה, אתה לא מאמין מספיק מה מהלך הזה. אז אומר לזאת, אם יש ללעודם דאס ואמונה, דאס זה המהלך וזה אמונה שזה באמת ככה, שזו יסמין, ברגע שאדם יש לו שזה המהלך, אנחנו נגלוש את שתי המילים האלה כל הזמן לקורא, דאס ואמונה, אז מילא, אז שמה עושה את לדעה זו מה? שזו יסעמידה של ההבל שמתעורר עכשיו אצלך. זה ממידס ואליונס, זה בא מהמידס ואליונס, זה בא. על יודו יענהוגס כל הוא אוילונס. רק עד איזה בא כל האוילונס. וזה אתה צריך דעס, אתה צריך את אמונה. אמרנו אתמול, מי את הדעס ומי את האמונה. אדם אין את אמונה, אז הוא לא יגיע לעזות אמת. כל האוילמס בעצם עצוסוי אמינה. וכך, כמו שאמרתי, יש זימה של הנחל, אדם מטייל בנחל, ופתאום בא השם לשמוע איזה הצפה, איזה שיטפון. יש דבר יחידי שיכול להחזיק בעץ, הדיעה וזם. עצוסוי אמינה, עץ שיכול להחזיק את האדם. זה רק מן הכל שהאמונה שלו יותר חזק, הוא יכול לעמוד גם במצב של טוי ובוי, ואז נוצר כלים שכך לקבל את האור של טוי ובוי, זה אמונה. ומילא, אם יש לו דעס ואמונה, שמה? שזו יסמיד, שזה לא הרחוב, זה בעצם אתה, זה מיד ממך שמתעורד לרחוב. אבל הדרך יחידי שאתה יכול לתעורר למיד הזה, זה רק מאהב שאתה מבין. איזה מילה, אבל מה מחיה את המידה הזו? זה המידה העליון שזה הנהוגס כל העולם, שכל העולם, שבורך, אם לא היה תמידס, לא היה בכלל עולם. איזה מילה, ברגע שאתה יודע את זה ומאמין את זה, מידה זה שבא עכשיו עליך, ישנו גם כן בתויר, זה נמשך עד למעלה. המידה הזאת של האבו באה מהמידס רחם נגיד. הרחם בא מהאויסיס הטריר, זאת אומרת, צריך לדעת שהשתלשלות אחת גדולה יד גם מידס הטריר לדשת בהם, הם ממש מדויסיס של הבוי ברוכים. ולמה הוא רחם? הפרט את הרחם. כל פעם שאתה עושה רחם, אתה עושה רחם של הקדוש ברוכים. שהיהודום הוא מנגס האוילו, מצד הטריר. ואחרי זה מגיע לך, היות שהקדוש ברוכים מראה סמכוך ממחוס. חוכמם עין תמוץ, הראשון של אחרי העין היה חוכמם, והחוכמם היה תוירה, והתוירם יסגים על מידס שהתוירם נדרשת בהם יש מידס. עכשיו, המידס שהתגים על תוירם שמרשת בהם, באים לתוך בן אדם מתי שהוא נולד, באיסי וולדר, כמו הפירוט אומר, מתי שאדם נולד, הוא נולד עם כל הקוים הרוחני שלו, רק זה רק במוח, וצריכים להפשיט את זה בתוך הגוף. אז כל פעם שאדם עושה פעולה, אז בעצם הוא מפשיט, את המוריכים של הידגים הכי מדרחם בתוך המידס התחתונים, זאת אומרת, בתוך הגוף. אז אומר לי, אם ביאס נשמו סוי בתוך הגוף, ברגע שאדם נכנס לגוף, אז יש כבר יסרול ויש קיצ'ו בריחו. מי מאחד ביניהם? האיחוד ביניהם נהיה הידי הרי, סדי התוירה. זאת אומרת, ברגע שאדם בא לתוך הגוף, מאיפה בא הנשומה שלו? בא משויש עוס התוירה שלמדנו.
ממילא את כל אחד כלול לא רק מהשורש שלו, כלול מכל התואר. נקרא באדם אוילם קוט. ובתוך מה יש בתוך התואר? יש גימל מידס, התואר נדרשת בהם. ממילא עדי זה, מההשתלשלות אחת אחרי השני, הצמצום אחת אחרי השני, מטווה בתוך כל המידס, וגייס משתמש בהם לכל אשר יחפוז. ומילא אז אתה תתחיל לפעול. ותראיתי משל מאוד יפה שהיה פרשלוים אמר שביום הדין הסוף מקטרג מביא לפני בזן של מעלה הרבה חתום, פשורם שהוא בא מנה ישראל מה סנגת, מה מליצי הישומים תשמע, יודעים נכון חתום, זה הטעות הייתה הור רימה אותם, אמר להם שזה חור, זה לא, אין פה רבוין שלהם. דבר שקרים ותמיד, להאמין שזה לא עבירות בכלל. אנחנו בתמימות, הם אמרנו לו ותפסו לו. אז בא הסוטנה יצא הור, הם מטרן לו. מה, יהודים כל כך תמימים? בואו נראה במסחר, הם גם כל כך תמימים. נותנים לרמות אותם במקח המנקה. עד הרבה, תנסו להרבות מחירים, ותראה, יהודי יודע איך לעמוד על המקח, אי אפשר לרמות אותו, רק פה פתאום אתה אומר שאני התמים. שואלים, זה הפסק דין יצא למעלה מהתפר שלהם, נחכה כמה ימים אחרי יום כיפר, ונראה מה קורה, הם בני ישראל באמת תמימים וקלי אמונה, רק בעבירות, אבל במסחר הם בכלל לא תמימים או לא. אז מה קורה עכשיו בימים האלה ביום כיפר וסיקריס? כולם קונים מהבור מינם, משלמים בשביל זה הרבה כסף, הסיקריס. שבים לבית כנסת, מהעסק והלילב. ואז נסתם כל הטענות של הסוטן. למה? אומרים לו, תשתה, אנשים באו לפה מאב המינם האלו, ותראה מה המחיר שבשוק של הגויים לעסק. תראה שלא תקבל בשביל כל הריב, אלא רק כמה פרוטות. היהודים האלה שלמו בשביל כסף מול הכיף וכפליים משובים האמיתי. אתה רואה שאפשר לרמות אותם. אותו דבר בווירס נתפסו שפיתו אותם, חטא פיתת אותם בחלק הסלשנכו. זה מסביר, לקחתם לכם ביום הראשון. עלילה ועשי וכל העבור, מינם הם שמחרים את החשב של כל הווירס שהכל נמחק עכשיו. חשבון, באותה שבים לשיר, ואחר כך מתחיל חשבון חדש, ביום ראשון חשבון רואים את זה. אז הוא אומר, זה דווקא בלי, כל אדם צריך לקחת את האמונה. בלי אמונה הוא לא יכל לבוא את המחסום הזה. הוא אומר, צריך, זה כל המצווה שעושה, כל מצווה שעושה הוא אמין, כל מצווה פעולה שעושה זה להביא אותו לאמונה. זאת אומרת, אדם מסכן פה, אדם צריך לדעת שכל דבר שנכון שבא אליך זה בא בצורה של רע, אבל אין מושג שכולו רע. בתוך כל רע יש בחינה של טוב. אתה בעצמך לא יכול לפרק את הרעיון הטוב, אבל אתה יכול לראות שזה בא ממקום טוב. זה עצמו שאתה מפנים שזה בא ממקום טוב, וזה מילא משום יספור דקופל, זה המחשבה אצלו. שאתה שם במקום הנקי, שם אין רב. צריך כל, אתה תעשה שזה יתנתק ממך כדי לא יפגוע מלכן, שמי שצרת את תורידו, המשמה נשאר תורה, אבל כדי שהנשמה תהיה בתוכך, אתה צריך להחזיר כל התשיב ומחזיר בחזרת הנשמה. ואחר כך המייסר מחזיר בחזרה את המידה. זה כל העבודה של בן אדם, צריך לדעת. והדור שהיה אומר שמושה רבייני ברגע שכלל ישראל נפלו וחטאו וקדוש ברוך הוא אמר לו בר חטא עיינו מלך רייד אני לא צריך אותך פה בשביל שלמות אני צריך אותך שתחבר אותם אם הם הגיעו לכזה מצב ושאתה עוד פה למעלה והם כל כך למטה אז בבקשה לך רייד תתחבר להם כמו שמושה רבייני שבת הליכס כדי שיוכל לעלות אותם בחזרה. אמר דוד המלך הפור, דוד המלך חי כל הזמן, אני מסיים בפסול, ואיזה המלך הוא, אין שום לבצור, נכה, תוסה, כבנוי סוברו, שיקמה סחוב, כל הרגע, עד שהוא לא ייפול,
ועד שפתאום יום אחד נכנס לו במוח, לי בחול, בקיבי, וכנאי נשם ונשייניס, משויים ושישם בסדר. וככה, הקודש ברוך היה צריך לעזור לו, זה מילא הוא הגיע לאן שהגיע. זאת אומרת, הקודש ברוך, בשאדם צריך לחיות את הסכנה של מול הקודש ברוך, אוי זוי אין יוכוי, אוי זוי גם בזה ששולח את זה בצורה מתונכת. ומה זה אוי זוי הזה? כי אחרת אתה לא תבין מה זה בכלל אהב, או לא תבין מה זה גיר. וגם אוי זוי, שלנטרל, שלא תמשך אחרי אהב הוא, אחרי הגיר הוא, להיות מחובר לקודש ברוך. אז אם יש לו דעס, אם אדם יש לו דעס, כמו שמרקים צבשיר עם כל בוקר ושומע את המודדות, יודע שזה המעל לך, כבר שומע, אני נופל ואתם לוחים. אתם נשברים, אני יודע שזה המעל לך. אני לא, חפוך מראית, רשאי גוב. זאת אומרת, אין בריחה שההיר הזה לא יעלה. השאלה, מה אתה תעשה ברגע שזה מופיע לך במסע? אתה יודע שזה רק בא מהשור של המידר דיוני, ואז אתה, התפיל, זה רק התפילו ואני תפילו, זה מאלה של המספר בקופה עלו. אז צריכים דעס, כמו שאמרו, צריכים גם את האמונה. אפילו בשוש נסוי במיד אחר. מה איזה סוג אהב? אז פה אחר כך מתחיל לפרט את זה ככה, בכסף קטן, קודם אהב המוטס, הקהל האסיר, וכן לשמור. אז אותו דומה לאיזה אהב ותני גשמי. אפילו שזה משהו לא עשו, אבל יחשו את זה. אתה יכול לעשות של אבא שם, ובכל דוחך ודואי. אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא 24 שעות בכל דבר. מה יחשוב? זויס המידה, שזה הנשומה שלה, של, ה, של העשייה שלך, ומשורש המידה של התואר, שזה הנשומה של המידה. ונסיון זה את המידה שמתואר אצלך, האהבה שמתואר אצלך, האהבה נפילה נקרא לזה. זה בא מהאהבה שזה, שזה טהור. אהבה תורה באה מהאינגיה מוכים דרחנו, זה מהמידה של יוניס, עד לאויסיס, רק מה, שנסמצם בסויכוי עם ביאס נשמוס ובגיפה, מתי שאדם בא בעולם הזה, צריך לדעת, הוא שאמר לפסח, חטס, אויבס, יצא לב ואודם, רע מנעירו, מתי שזה בא אליך, זה בא בצורה כזו, באמת שאף אחד לא יגיד לך שזה לא... שזה הולך להתפטר, נגיד ספוטרים כנאים, הפוך, ובשביל למעשה גוון ארגה, אמרנו זה נקרא, אמרים וסשלו במציא לסיום, כל חטויסון, סתם לומדים מה זה וסשלו, מציא לסיום כל חטויסון, להחביא את זה עמוק, עמוק, טיף, טיף, שלא ימצאו את זה יותר. עכשיו, לפי הדרך הזה פה, וסשלו במציא לסיום, יום זה נקרא חוכמו, ים החוכמו. תוך כל מצב, התחיל למקום הכי נמוך, ולבוך נותן לך את זה בשביל שתוכל להתקשר לנקודה של חוכמה שנמצא במקום הזה שמחיה החוכמה תחיה בלינו. אז כל האהב הזה זה בא מהמורכם ובא מהחוכמה. ושרגע אדם הקודש ברוך יהיו שהוא יחמי נשמח נשמע שבעצם זה רחמים כי אדם ברגע הראשון הוא כועס מה זה עושים לי ככה? אדם הקודש ברוך שכח אותי מה אני לומד, אני פלל, למה שולף את אלה מחשבות, מה קרה? הפוך, אם יושב ירחמני, הקדוש ברוך יעזור לנו שאנחנו נדע שזה בעצם רחמים מה שנותן לנו. מילא יכבו שאבי נסיינו, שאנחנו לא נכנס, אבון הוא לא אבון שעשית, אבון הוא זה שלא שמעת את הרבוי נשמעים, לא שמעת את הסיביס, אבל לא יכולתי לשמוע את הסיביס, כי לא התייחסת שזה רחמים. ברגע שאתה חי שזה רחמים, וסשלו במציא לסיום, אז אתה יכול ללכת עד למקום הכי עמוד ולא לשבר שם, ולדעת שהקדוש ברוך הוא שלח אותך, להגיע לנקודה של חוכמה, כמו הפירוש אומר בפרשת מקיץ, כל זמן שמצטעם הירידה שיודעי, לא? סימן שאותו נמצא בחוכמה, ומי מזהה את המודעות כמו שאומר, יש את אמונה ששם הזה, וזה אומר איזה כל חטויס, לא רק החטא הזה, אחר כך אדם, הוא שאומר, הבולטאי מסיין לו, פעם השנה קשה, פעם שנה מקבלים סיום הפעם השנה, זה דבר שאדם צריך לבנות את זה כל הזמן. המילה ברגע שאדם יחשוב, זו יסעמידה, היא משור ישעמידה שבטוי ומידה סויונס. אלה שנצמצם בסויכו הם ביס נשמוס אל הגיפים. למה זה בא עליו בצורה מלוכלכת כזו?
זה בשביל לסייע בעבדוס או יסבור שמו, אז אני אפשר לך מה יש לי. הוא אומר, זה בא לסייע אותך. ומה אתה מביא? שאדם יצא פה שבלתי המידס אי אפשר להתחיל שום עבוד אלו ויסבור, שום דבר לא מתחיל לעבוד בלי זה. זאת אומרת, ברגע לא יכולת להגיע לסיינו לבוא יסבור שמו, למען אסנייק בהם, במקום שזה ימשוך אותי כלפי מטה, עכשיו אני אתצריך לך דוגמית מה זה הארץ, אתצריך לך דוגמית מה זה יהיה, עכשיו תנהג עם, עם, עם המידס האלו, ועבידוס הוא יסבור שמוי. זה מילה בלתי המידס, בלי שיהיה המידס, כי אפשר להסכם שום עבודה אלו יסבור. נכון שצריך, זה באמת נכון שהוא מדבר איתך בצרפתית, אתה צריך לדעת שהוא מדבר איתך בלושן קרידיש. עד שזה מגיע לך, זה משתבש. משצמח הצמצום, זה לא במקרה, זה הכל בכוון שהקדוש ברוך הוא נותן את זה בשביל שתחיה איתו. לא עושה לי גם צרוי, זאת אומרת, את הכל, רק אצלך זה מופיע בגשמי. אבל הגוף עצמו לוקח, זה תענוג אחר, אתה צריך לדעת שהתענוג זה משהו אחר, בלתי עמיד, אי אפשר להסכיר שם עבוד האלו ויסבור, כי עבוד את השם, רק אם יש דחילה, דחימה, אהבה, ירה, סקשש, נציח, כל עמיד את כנועדה, שהכל רק ככה מתחיל התהליך של עבוד את השם. המלך הקדוש ברוך הוא שולח לך מידה, נכון, כלפי זה נראה, מי יודע, שפה דרי תקור, אבל תדע לך, בלי המידס האלו, לא יכולת להגיע בכלל לעבוד את הקדוש ברוך הוא כיום. ושתיים, ומלך אדם צריך להגיד, איך אני אבוא היום ולהשתמש עם המידה הזאת של הקדוש ברוך הוא נתן לי, בשביל לעבוד אותו, לא בשביל שאת מול לקחת אוטו, את יכול לקחת אוטו, לעשות את זה, מה זה לעשות את המצווה, זה היהודי שתחנן עכשיו, שאתה עושה המצווה, ולספר את זה, שהלך במה הישורים, ופתאום יהודי עצר את האוטו, גרחוס את זה, קשי, עליה, זה כאילו, אני שתי רחובות, אני יכול ללכת, לא, אתה קשי, ייכנס, אחר כך, למה אתה קשת? אני קניתי את האוטו, איסור למעלה, מדווחו מה מזיז אופן אוטו. מה זה המזיז על האוטו? המזיז על האוטו זה לעשות כל יום חסד עם יהודים. זאת אומרת, אתה יכול לקחת האוטו, לעשות את זה שטויות, לקחת האוטו, לעשות את זה מצווה. זאת אומרת, בלי שתעשה מצווה, אתה לא תנווט את המיד של האוטו למקומות טובים. כדי שנווט למקומות טובים, כל שאתה עושה חסד, בעצם אתה לא רק מנווט את החסד הזה, רק מנווט את כל החסד. אז אומר, עבוד יש השם מדווקא בדחיל לרחים, אתה צריך לקחת את ההבל, עבוד יש השם, את העיר, זכר שזה יסוד, נצח, חרץ ושאר המידס כנועדה. ומאל, ברגע שהקדוש ברוך נותן לזה ככה, וכיום, במקום לקחת את זה לעבוד יש השם, משתמש בזוי סעמידה של עבוד יש ברוך, להכיס לך את זה שולם, רב ורצוינוי, עד רב, עכשיו שנסוע בזוי סעבו, אפיל, אפילו שזה יתעורר בהבו להעביר אוחז בשולם, כשם לשמור כל פולם. מאיפה זה בא? זה בא ממקום עליון. רק מה נספחו זו ישמיד? עכשיו אתה מבין שבעצם מה זה ההבו? רק מקום שלקחת את ההבו למקומות מטורפים. אמרנו, אתה רואה שזה הקדוש ברוך הוא, זה האיזון שהקדוש ברוך הוא יעשה לך. אז נקלוי לחויס ולסקו להבס הקודש ברוך הוא. אתה שומע שבעצם זה רחמים שהקודש ברוך הוא נותן לך, ולא תגיע לזה בלי, זאת אומרת, זה כמו בצבא, אתה פעם ראשונה זה קשה לך אימונים. אחר שאתה עושה את האימונים יותר, זה הבריאותיים, מסיים לך. ולכל העבודה זה כל הזמן, אפילו שנפלת, והפעם השנה קשה, פעם שנייה, מקבלים סיוע מפעם ראשונה, עד שזה עניין של הרף עין מאחד לשני.
בוודאי, ברגע שאדם יהיה לו את המודעות הזאת, יהיה לו את האמונה הזאת, אני מבטיח לך יחדו אל מלאב על רצון. זה לא שהרצונות האלה לא יעלו לך, הם ישיכו לעלות לך. השאלה רק מה אתה תעשה איתם. עד זה למה כל פעם תראה שיש פה הזדמנות, כל פעם תראה שיש פה אתגר. איזה אתגר? במקום לשאיר את זה בפרט לבד, ניקש לעצמו, אתה תקשה את עצמך, ביחד עם המידר לשורש לקודש ברוך היא, ויעס על פי השורש, על פי התורש, שמה זה המתוקס דינם בשורשון, בפרט מגי תהיין לסיקר, כל מה שפעלנו בימים הקודמים על ידי פחד ובחיות ותפילות, אז כמצינך סיקר זה זמן סימקוסייני, כמי אצפויל מצינך כבשינך תצא יום על השבועס, מצווהי מארץ השם חלמות, עוד טוב.